אם תשים בשמיים קיניך, תשים את הקן שלך בשמיים, משם הורידך נאום השם. תעלה לבעלה. אם תכיר אותי באותו גובה שאתה נמצא ותבין שזה לך השם הגדולה והגבורה והתפארת, אז אני ארים אותך עוד. ואם לא, אני, כמו שאני מגביה השפלים, אני גם משפיל גאים. הופ, הופ, ראיתם פעם סולם? סולם? הוא עומד עקום, אתם יודעים למה? כי הוא אהבל. למה הוא אהבל? כי זה שישב למעלה אומר, אני הכי גבוה, אמרו להם טומטם, חכה שנייה. איפה אתה עכשיו? איפה אתה? אני הכי למטה. מה אתה? אתה עקום. אין לך שכל. אם אין לך שכל, היית מבין שזה שהחליט לשים אותך ככה, הוא שנייה הופך ואתה למטה, טיפש. סולם. מה בעיה? מה אנשים חושבים? יש כאן סדר בבריאה. השם שם את פרעו לשליט, הוא חושב את עצמו בעל הבית, מי השם אשר ישמע בקולו? הוא אומר, שבחור, אל תדאג, מי השם? אתה לא מכיר אותי. יש לי שיטות היכרות מאוד מיוחדות. ואנחנו נעשה היכרות. אתה יודע איפה? אתה אמרת, מי השם אשר ישמע בקולו? אין בעיה. מי זה אותיות ים, נכון? נהפוך את האותיות, הופכים את הסולם. נגיע לים, אני אדבר איתך מקרוב פרעו. אין לי זמן בשבילך, אהבל, יש לי הרבה עסקים לסדר את העולם. טומטם כמוך, תשאר שם. מגיע קריאת ים סוף, רבותיי, כל המצרים טובעים. מי חמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש. אומרים חזל, מי צעק מי חמוך, מי כמוך, זה פרעו. מי חמוך, אה? אומר, רגע, לא שמעתי טוב. מי חמוך? למה אמר מי חמוך? אומרים חזל, נכנס לו מים בגרון, אז לא יכול להגיד כמוך. מי חמוך? מי כמוך? בוק, הלו, הלו, פרעו, how are you? הוא הרבה שלך. עוור טמבל, לא שומע כלום, פחדת, התעסקת איתי? טיפש, אחד המשרתים הקטנים שלי בתוך הגלובוס הזה, קוראים לו ים, יש שם כל מיני פעולות. יש פעולה של מכונת כביסה שם לבן, יש צבעוני, ויש שחיטה, 1,000 סלד, 2,000 סלד. לקדוש ברוך הוא, אין מכונת כביסה מילה. מילה ראשי תיבות, מילה שם אליי. הלו, יש לי מכונת כביסה עם 8 מיליארד סלד אם אני רוצה, ואני עושה לך סלט בתוך הסלד. פרעו קיבל צריך אחורת, בלי ויסקי. לגלוחי, אהבל, עם מי אתה משחק? אני חבר שלך? מי השם אשר אשמע? לא ידעתי את השם? אין בעיה, עושים היכרות. עושים היכרות! רבותיי, יש כאלה שכנראה עדיין לא הכירו את גבורתו וגדולתו של מי שאמר והיה העולם. מה, הקדוש ברוך הוא, אתה עקום, יאמר השם, אין בעיה, אני אעשה איתך הכיר אותי אם אתה רוצה, אבל זה לא כל כך נעים להכיר אותי בדרך הזאת. כדאי לך להכיר אותי בדרך קצת יותר יפה. אם אתה תבוא אליי להכיר אותי, זה יהיה הרבה יותר קל. כשאני אבוא להכיר לך אותי, זה יהיה קשה מאוד. רבותיי, כשיבוא הקדוש ברוך הוא להכיר לבני העולם את גדולתו ומלכותו, רבותיי, כולם יזדעזעו. כך אומר המדרש. אבל כשאתה בא להכיר אותו, וואי, זה כבר צורה אחרת. זה כבר צורה אחרת, זה כבר מהלך אחר לגמרי.